זאת הייתה ארוחה מעולה. להחליט, אדוני ראש הממשלה, כבד אבל זה היה פשוט נפלא. אתה צודק, אתה צודק, שר החוץ. טוב, ועכשיו לחלק הקשה, בואו נראה כמה זה יעלה לנו. 3,500. טוב, אז נתחלק שווה בשווה. היי, זה לא הוגן. אני אכלתי רק סלט. למה שאני אשלם כמו שר הביטחון שלקח לו 5 מנות פלוס תוספת? חמודי, אולי המשרד שלך שומר על כל איכות הסביבה, אבל אני אחראי על הביטחון של כל אישה וילד בישראל. אתה מצפה שאני אעשה את העבודה הזו על בטן ריקה? טוב, אם אין ברירה, נחלק את החשבון לפי מה שכל שר לקח. טוב, שר הדתות, אני רואה שאתה לקחת סלט עוף, פשטידת עוף, עוף ממולה, ולכינוח גלידה. פרווה, פרווה. כן, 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 ברור. זה יוצא 180 שקל. אין בעיה. אויש, אני לא מאמין. כנראה שכחתי את הארנק שלי בבית. אני כזה קלאמזי לפעמים. שר החינוך, תגיד, אכפת לך אולי לשים עליי? אני אחזיר לך בפעם הבאה כבר. בטח, בטח, אין בעיה. טוב, שר החינוך, אתה לקחת למנה ראשונה קרפצ'ו בקר? כן, אבל הוא לא היה לי טעים. מה זה משנה אם אהבת את המנה או לא? אתה צריך לשלם. אני לא מתכוון לשלם על הקרפצ'ו הזה, הוא היה מקולקל. איי, קיביני, מה טוב, אז יש לך רק מרק בטטה וסורבה לכינוח. די, נו, אני לא מתכוון להישאר פה כל הלילה. חינוך, תשלם על הבטטה והסורבה שלך. שר החוץ, אתה אכלת המוגר וצ'יפס. אני יכול לשלם בצ'ק? לא, לא מקבלים פה צ'קים, תביאי מזומן. זאת שערוריה! איך בתקופה כזאת, אחרי כל מה שהעם שלנו עבר, לא מקבלים צ'ק מיהודי? אני אלך לאום עם זה. ראש הממשלה, ראש הממשלה, שר הביטחון, אכל לי את הכינוח. שר רווחה, די, הוא גדל, תעזוב אותו בשקט. אוקיי, עכשיו נשאר לנו רק לחלק את השתייה. היה לנו 6 קנקני לימונדה, זה 120 שקל, 12 שקל כל אחד. כן, אבל אני לא שתיתי לימונדה. כן, גם אני לא. אני רק שלוק אחד, אבל זה לא נחשב. אני לא מתכוון לשלם על זה. יו, די, די, נמאסתם עליי כולכם. אני מתאמץ, אני מנסה לחלק את החשבון בין כולם, אבל אתם לא נותנים לי. מה כבר ביקשתי? לאכול ארוחה נחמדה עם חברים שלי? מי צריך אתכם בכלל? די כבר, נמאסתם לכם, די. די, זה לא מגיע לי, אני אשתגע.